תיכון לאומניות בירושלים נוסד בשנת 1984. לומדים בו כ-620 תלמידים מעיר הבירה ומהמחוז, בחמש מגמות אומנות, אומנות ועיצוב, מוזיקה, מחול, קולנוע ותיאטרון. למעלה מ-40% מהתלמידים שלנו מגיעים מרחוק בוקר-בוקר כדי להיות שותפים לעשייה שלנו בעיר המדהימה הזאת. צוות המורים שלנו הוא צוות של מקצוענים, מורים ברמה הגבוהה ביותר בישראל, והמורים במגמות האומנות הם אומנים פעילים בארץ ובעולם ומהווים מודל השראה לתלמידים שלנו. המורים שלי לא נתנו לי ליפול כשאני הרגשתי שאני נופלת. התייחסו אליי כמו מישהי שיכולה להשיג את כל העולם אם בא לה. היא רק צריכה לתת פוש עד שגם אני התחלתי להאמין בזה. וזה מדהים. שילוב ילדי החינוך המיוחד הוא אחד הגאוות הגדולות שלנו. לומדים פה אחוזים ניכרים של ילדי חינוך מיוחד. הצוות כולו מתמחה בדיאלוג איתם, ונמצאים פה כשווים בין שווים, מכיוון שאנחנו גם מגלים את החוזקות שלהם ואת הכישרונות שלהם בתחומי האמנות השונים. הרבה מאוד מהבוגרות והבוגרים שלנו ממשיכים לעסוק באמנות, משתלבים בעולם העשייה האמנותית ומובילים אותה גם בארץ וגם בעולם. אתה לומד בירושלים ואתה מתחנך בעיר הזאת, אתה סופג את כל האנרגיות שיש בה. וזה כיף, כיף לשתף את האמנות שלך עם האנשים שחיים סביבך באותה עיר. נמצאים בעיצומו של תהליך בינוי של בית הספר שייקח את התיכון לאומנויות עוד כמה צעדים נפלאים קדימה. אני מזמין את כל מי שרוצה לקחת חלק ולהיות שותף לעשייה המדהימה הזאת, להיות איתנו בקשר ולהצעיד את בית הספר ואת ירושלים קדימה.